שלום לכולם, ימי הזיכרון בפתח, המלחמה עדיין נמשכת, החטופים עדיין לא בבית לצערנו, ולכן חשבתי על השיר הבא, שיר מאוד מרגש, מאוד יפה, וגם מאוד מפתיע, אפילו די מתוחכם, ממש ממש שווה ללמוד אותו, שיר מאוד מאוד מוכר, שיר הוא כמובן מי ידע שכך יהיה, הביצוע של בועז שרעבי, הלחן של עוזי חיטמן הגדול. רגע לפני שאני אלמד לכם איך לנגן את השיר כולל הסולו, אמרו לי להזכיר לכם, ללחוץ סאבסקרייב, לרשם כנועים לערוץ, תעזרו לערוץ לגדול, להתפתח, להגיע לכמה שיותר נגנים, לכמה שיותר מוזיקאים, כל מי שהמידע הזה רלוונטי אליו, במיוחד אנשים שבטח רוצים לנגן בטקסי יום הזיכרון שהם מתקרבים אלינו. אז בואו נלמד איך לנגן את השיר, ותודה רבה לכם על ההקשבה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים עם האקורד EM. הפריטה פחות חשובה, אני פורט בצורה הבאה. זאת אומרת, אני מנגן את הבאס, ביחד עם הסופרן, ואז ממשיך מיתר שלישי, צליל סול, אז לצליל C, כן, זו הפריטה. אז זו בעצם התיבה שלי. זה אקורד EM. אני ממשיך בתיבה הבאה לאקורד BM, ממשיך עם אותה פריטה, בס עם סופרן, ומיתר שלישי, מיתר שני. ואז אני חוזר לעוד תיבה של EM. עובר לתיבה של G. ואז לתיבה, שימו לב, אני מנגן את האקורד E מוקטן 7, צלילים מי, לה דיאז או סי במול, דו דיאז וסול, כן? וממשיכים אותה פריטה. ואז חוזר ל-BM. אז אני מנגן את מה שיש לנו עד עכשיו פעם אחת ברצף, זה יישמע ככה. פה יש לי תיבה מעניינת, יש לי תיבה בעצם של ביסס 2 שהופך לבי מינור. זה בעצם מנגן דו דיאז לרה לסי ומסיים עם פה דיאז מיתר ראשון, שריג שני. כמובן, בכל זה אני מצרף את הבאס הצליל סי. שמסתבך יש את התווים הטאבים פה למעלה, אפשר כמובן גם לרכוש את התווים הטאבים והאקורדים לשיר הזה דרך הפטריון שלי. אנחנו ממשיכים אחר כך לעוד תיבה של BM, ואז פתאום הפתעה, יש לי אקורד E שאפשר גם ב-E הזה קצת להאריך את הפריטה, ואז אנחנו הולכים לתיבה, לשתי תיבות סליחה, של FDS מינור. אז אני מנגן את כל מה שיש לנו עד עכשיו פעם אחת ברצף. פה אני חוזר לעוד תיבה של EM, ואז עובר לתיבה של BM, שאחריה עוד פעם תיבה של ביסס 2 שהופך לבי מינור. אחר כך יש לי עוד פעם תיבה של EM, ואז שוב תיבה של ביסס 2 שהולך לבי מינור. עוד תיבה של EM, ואז תיבה של E מוקטן. עוד פעם תיבה של EM. עוד פעם תיבה של ביסס 2 שהולך לבי מינור. עוד פעם תיבה של אי מוקטן. ואז אני הולך לשתי תיבות של BM עם פירוק קצת שונה לפני שאני מתחיל את הפזמון, אבל שוב שתי תיבות של BM, הפירוק פחות קריטי. עכשיו אני אראה לכם איך לפרק אותו. אוקיי, אז הפירוק הולך ככה, קצת מאתגר, אולי לא במיוחד. אני מנגן בצורה הבאה. מאוד יפה. מה שבעצם אני עושה פה, אני מגן C ביחד עם פה דיאז, ממשיך ל-C, מיתר שלישי סריג רביעי, ממשיך ל-Re, הפירוק הרגיל, ואז אני מגן את הבאס, C, הולך ל-Re, הולך ל-C, הולך עוד פעם לבאס C, ומסיים בפה דיאז Re. ואז יתחיל הפזמון. אז תנו לי לנגן לכם את כל הבית הראשון, פעם אחת ברצף, לא פשוט, אבל אפשרי, זה יישמע ככה. Thank you.
עכשיו בפזמון, שוב, מה שחשוב זה האקורדים ולא הפריטה שאני עושה, אבל נראה לכם איזה פריטה אני עושה. אני בעצם עושה מין פירוק כזה, אני מנגן בס, מיתר שלישי, מיתר ראשון ושני ביחד, חזרה למיתר שלישי. אוקיי? אז האקורד הראשון זה באמת BM, עובר לתיבה של F דיאז מינור, עובר לתיבה של G, ואז שימו לב, גם הפריטה שלי קצת משתנה וגם הקצב. בעצם יש לי פה תיבה, שני רבעים D, שני רבעים B7 על בס רדיאז. שימו לב, רדיאז לה סי פא דיאז, כן, אפשר גם לנגן את זה ככה, רדיאז לה סי פא דיאז, כן. ומבחינת הקצב של הפריטה, פשוט אני עושה את זה מהיר יותר. הסיבה לזה שזה מהיר יותר זה שיש לי שני אקורדים באותה תיבה. כן? אז כל אחד מקבל רק שני רבעים, בניגוד לתיבות הקודמות שהיה לנו ארבעה רבעים. אז אני מנגן את מה שיש לנו עד עכשיו. תיבה הבאה אני מנגן EM, אחרי זה BM. פה יש לי פתאום דו דיאז 7, מאוד יפה. ואז פתאום תיבה FDS7, שתתחיל לי את כל הפזמון מההתחלה. אני אנגן לכם את כל הסיבוב הראשון של הפזמון עכשיו ברצף. מי שלא מכיר צורות של אקורדים על צוואר הגיטרה, כמו הצורה של האקורד הזה, זה כמו צורה של D7, כן? זה FDS7. יש לי סרטון שמדבר על זה, יעזור לכם להכיר את הצוואר של הגיטרה הרבה יותר טוב, בו לשלוט בצוואר של הגיטרה יותר טוב, לגלות יותר יצירתיות בנגינה שלכם, ובאמת לשפר את הנגינה שלכם בזמן קצר, בצורה משמעותית. אז מוזמנים לצפות בסרטון, הלינק רץ עכשיו. אז אני מנגן לכם פעם אחת את הסיבוב הראשון של הפזמון, זה יישמע ככה. הסיבוב הבא של הפזמון, אני מתחיל BM, FDS מינור, G, שני רבעים D, שני רבעים B7 על בס רדיאז, אחר כך תיבה EM, תיבה BM, עוד פעם תיבה דו דיאז 7, ועוד פעם תיבה F דיאז 7, עד כאן הכל אותו דבר. פה מגיע השינוי, בעצם אני מנגן תיבה של BM, שימו לב, אני נותן פריטה, ואז אני מנגן שורש, כאילו בס, מיתר שלישי, מיתר שני, מיתר ראשון. עובר לאקורד E על בס B, באותו פירוק. עובר לאקורד G, שוב פעם באותו פירוק, ומסיים עם תיבה של BM, לפני שאני מתחיל את הבית הבא. אז אני מנגן פעם אחת רק את השינוי, ואז אני נגן ברצף את שני הסיבובים של הפזמון. אז רק השינוי, זה ילך ככה. ועכשיו אני מנגן את שני הסיבובים של הבית פעם אחת ברצף, זה יישמע ככה. אוקיי, הבית הבא ממש ממש לא מסובך, הוא די אותו דבר כמו הבית הראשון. אני עכשיו אעבור לפריטה, אני פורט בצורה הבאה. אוקיי, אז שוב אני מתחיל תיבה EM, תיבה BM, תיבה EM, תיבה G. ואז שימו לב, יש לי פה שינוי קטן, במקום לנגן רק E מוקטן 7, אני הולך מ-E מוקטן 7 ל... סול מוקטן 7. למה? זה אקורד סימטרי. זאת אומרת, כל טון וחצי הצלילים חוזרים על עצמם, וגם המרווח בין הצלילים הוא טון וחצי. כן? אז מה שקורה, הצלילים מ-סי במול, דו דיאז וסול, או לה דיאז, כן, תלוי איך אתם רוצים לקרוא לסי במול הזה. ושימו לב עוד פעם, סול, דו דיאז, מ-סי במול או לה דיאז, אותם צלילים, וכל טון וחצי, בעצם הצלילים נשארים לי
אותם הצלילים, פשוט בסדר שונה. אז מה שקורה, שאוזי חיטמן מאוד אוהב להשתמש בטריק הזה, הוא קופץ טון וחצי קדימה, וזה עדיין בעצם אותו אקורד, אבל המשמעות קצת שונה בגלל הסדר של הצלילים. אז זה יישמע ככה, אני מנגן עד ה-E המוקטן, שהולך ל-G המוקטן, זה יישמע ככה. ואז יש לי תיבה אחת של BM, ותיבה אחת של BM, שאני אלך לביסס 2 ואפתור לביים חזרה. כן? מאוד מאוד פשוט. אחר כך יש לי עוד תיבה של BM, תיבה של E, שתי תיבות של FDS מינור, תיבה של EM, תיבה של BM, ואז תיבה של ביסס 2, של BM, שילך לביסס 2, שילך לביים, ואז עוד פעם תיבה של EM, ואז עוד פעם תיבה של BM, שילך לביסס 2, שיחזור לביים, שילך לעוד תיבה של EM, ואז יש לי תיבה רק E מוקטן, עוד פעם תיבה של EM, עוד פעם תיבה של BM, שילך לביסס 2, שיחזור לביים, ואז יש לי תיבה, שימו לב, הפעם אני הולך הפוך מסול מוקטן ל-E מוקטן, כאילו עשיתי הפוך במקום מ-E מוקטן לסול מוקטן, מסול מוקטן ל-E מוקטן, ואסיים עם שתי תיבות של BM. כן, אני אנגן רק את הסיפור הזה פה של הסול מי שהולך לשתי תיבות של BM. אז בואו ננגן ברצף את כל הבית השני עם השינויים הקלים האלה ועם הפריטה, זה יישמע ככה. שלום לכולם, סליחה על ההפרעה, עוד רגע הסרטון ימשיך. רבים מכם פנו אליי בנוגע לתווים, טאבים, אקורדים לשירים שאני מעלה כאן, אז יש פתרון. תוכלו לרכוש דרך הפטריון שלי את התווים, הטאבים והאקורדים לכמעט כל השירים שהעליתי כאן לערוץ היוטיוב. המחיר הוא מחיר סמלי בלבד. יש שם כל מיני מסלולים. אם אתם לא רוצים לרכוש דרך הפטריון, למרות שזה אתר בינלאומי ומאוד מאוד בטוח, אתם יכולים לשלוח לי מייל ותוכלו להעביר לי את הכסף בביט ולבקש ספציפית את השיר או השירים שאתם רוצים, את התווים, הטאבים והאקורדים שלהם. זה מאוד מאוד נוח, זה קובץ PDF, אתם יכולים להדפיס את זה, לקחת את זה איתכם לכל מקום, לנגן בטקסים בבית ספר, לנגן עם חברים, לנגן בלי להיות תלויים במחשב או בטלפון על היד, בלי כל שנייה להסתכל בווידאו ולעצור אותי ולשמוע אותי מדבר, או שזה מטושטש פתאום ביוטיוב. אז זה פתרון מצוין לכולם. מי שמוכר לעשות את זה, כך הוא גם מביע תמיכה בי ויאפשר לי יותר זמן פנוי כדי להקליט ולצלם לכם עוד ועוד סרטונים. אז אני מודה לכם על זה מקרב לב, ועכשיו הסרטון ימשיך. לא להפסיק לנגן, לא להפסיק להתאמן. טוב, בשעה טובה הגענו אל הסולו. אני מתחיל עם הציל פה דיאז, עובר לציל סול, חוזר לעוד פעם פה דיאז, ואז מחליק מסול לסי. אחרי זה אני מנגן את זה עוד פעם, ואז אני נותן את התשובה לה סול פה דיאז מי רה דו דיאז רה. הפרזה הבאה, שימו לב, מאוד מאוד חשוב שאני אנגן אותה על שני מיתרים שונים באותו זמן, ושהצילים יעדדו, מה שנקרא let ring. שימו לב, בעצם אני מנגן רה וסי, רה מיתר שני סריג עשירי, סי מיתר שני סריג 12, ואז אני מחליק, שימו לב, מסי ללה, פעמיים סי מחליק ללה, ואז מנגן סול דיאז שחוזר ללה. כל מה שיש לנו עד עכשיו. הפרזה הבאה, שימו לב, אני מנגן C עם מי ביחד, C שריג 12 מיתר שני, מי שריג 12 מיתר ראשון,
ואז בשביל לסיים את הפרזה הם נגן רה דו דיאז סי. אז הם נגן ברצף את כל הסולו פעם אחת, זה יישמע ככה. אוקיי, מבחינת הליווי לסולו, אקורדים ממש כמו בבית, אז תיבה EM, תיבה BM, או תיבה EM, תיבה G, תיבה מי מוקטן, תיבה BM, ואז תיבה של ביסס 2 שהולך בעצם בי מינור רגיל, או תיבה בי מינור, תיבה של E, שתי תיבות F, דיאז מינור, עוד פעם תיבה של EM, ואז תיבה של BM, שהולכת לתיבה של ביסס 2 שהולך ל-BM, פה יהיה לנו איזשהו שינוי שיוביל אותנו לפזמון שמסיים את השיר, שאני תכף אראה לכם, אבל קודם בואו ננגן את הליווי לסולו פעם אחת, זה יישמע ככה. אוקיי, עכשיו אני מראה לכם את השינוי הקטן שיש לנו לפני שאנחנו עוברים אל הפזמון האחרון. בעצם הוא שר שם חוזרים אל הבית, חוזרים אל החברים, אז אקורדים. תיבה EM, תיבה BM, תיבה EM, תיבה שני רבעים, E מוקטן, שני רבעים, G מוקטן, תיבה EM, תיבה BM, ואז שימו לב, שני רבעים G מוקטן, שני רבעים E מוקטן, ואז שתי תיבות של BM. אז אני מנגן לכם את זה פעם אחת, זה יישמע ככה. אוקיי, מבחינת הסיום של השיר, הוא בעצם שר כמה פעמים, 4 פעמים ליתר דיוק, את הפזמון מיתן וכך יהיה שבכמה לילות ללא בית, נלך לימים אחרים ונראה יוני מלא של זית. אז הפזמון הוא בעצם רגיל לגמרי, שימו לב, תיבה BM, תיבה F דיאז מינור, תיבה G, שני רבעים D, שני רבעים B7 על בסרי דיאז, תיבה EM, תיבה BM, תיבה דו דיאז 7, תיבה F דיאז 7, ואז עוד פעם את הכל, BM, F דיאז מינור, G, שני רבעים D, שני רבעים B7 על בסרי דיאז, תיבה EM, תיבה BM, תיבה דו דיאז 7, תיבה F דיאז 7, ופה במקום ללכת ל-BM, E על בס B, G, BM, הוא בעצם מנגן פשוט שתי תיבות של BM. אחרי השתי תיבות האלה של ה-BM, חוזרים לפזמון רגיל, זאת אומרת, סיבוב ראשון נגמר ב-F דיאז 7, בסיבוב השני אחרי ה-FDS 7 אנחנו נותנים את התוספת BM, E על בס B, G ו-BM. אני מנגן לכם את זה פעם אחת ברצף, זה יישמע ככה. זהו למעשה, זה כל השיר, אני מקווה שהכל ברור, אם משהו לא ברור תכתבו לי למטה בתגובות, אני אשתדל לענות לכם במהירות, אם יש לכם עוד בקשות, עוד שירים שאתם רוצים ללמוד איך לנגן אותם, ואין שום מקור אמין אחר שלמד לכם איך לנגן את זה, אז זכות גדולה בשבילי, הלוואי שכשאני הייתי נגן צעיר, היה גם כן מקור אמין וטוב שמסביר עם תווים, טאבים, אקורדים, איך לנגן את השירים, אז אתם מוזמנים לבקש את הבקשות, אני תמיד שמח גם לענות לבקשות שלכם וגם להכיר דברים חדשים, או ללמד לכם דברים שאני גדלתי עליהם, כמו למשל השיר הזה, שזה באמת קלאסיקה ישראלית מטורפת. לפני שנפרד, עוד בקשה קטנה, ללחוץ סאבסקרייב, לרשם כמנויים לערוץ, תעזרו לערוץ לגדול ולהתפתח. אם יש לכם חברים שמנגנים, כל מי שהמידע הזה יכול להיות רלוונטי אליו, תעזרו לערוץ לגדול ולהתפתח ותמליצו על הערוץ לחברים. אם אתם מעוניינים בתווים, טאבים, אקורדים של השיר הזה ועוד המון המון שירים וסולואים של שירים ישראלים אחרים, זה זמין בפטריון שלי בכל מיני מסלולים במחיר סמלי בלבד. אתם יכולים גם פשוט לשלוח לי מייל ולבקש את השירים הספציפיים שאתם רוצים. המחיר הוא מחיר סמלי, אבל התמורה היא מאוד מאוד גדולה. אתם יכולים להדפיס את זה, לקחת את זה איתכם לכל מקום, בלי להיות תלויים במחשב.
במחשב או בטלפון הנייד ובהסברים המעצבנים שלי כדי לנגן את זה, וככה גם תוכלו להמשיך ולהשתפר בנגינה. אני כמובן ממשיך להעלות כאן ליוטיוב את כל השירים עם ההסברים המפורטים, תווים, טאבים ואקורדים בחינם, אבל מי שרוצה גם להביע הערכה כלפיי, גם לתמוך בי כלכלית, שיהיה לי יותר זמן פנוי כדי לצלם לכם עוד ועוד סרטונים, אז אני מודה לו על זה מאוד, וגם הוא מקבל תמורה מאוד גדולה. עד הפעם הבאה, לא להפסיק לנגן, לא להפסיק להתאמן, אנחנו נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.